אפרת גוש יש סגנון רומנטי מיוחד, יש לה סטייל מאוד מאוד, הייתי אומרת, היא לובשת צמלות רומנטיות בסגנון וינטג'. יש לה שיק, שילוב של שיק אורבני יחד עם רומנטי, ובעצם יתאימו לה טבעות בגדלים שונים, בזהב לבן עם שיבוץ יהלומים וכוכבים בגדלים משתנים, כמו שאנדר יאנה ובר רפאלי. יש להם השחרה מיוחדת בזהב ויש להם סגנון לטבעות, סגנון ויקטוריאני. לאפרת גוש יש סגנון מאוד ייחודי לה, ותמיד יש שם ניחוח וינטג'. היא מקפידה תמיד להוסיף את הפריט המשלים שסוגר כל הופעה, כמו הגילי אוברסייז וסרט היסטרי בשיער. הייתי שמחה לראות אותה מדי פעם במראה יותר קז'ואל, כמו סמלת ג'ינס, מכנסי כותנה בויפרנד וסתם טישרט פשוטה. אפרת גוש, שיער אומנם יפה, ארוך מדי בחלק הקדמי של הפנים. המלצה היא לקחת אותה לכיוון של ג'סיקה בייל. פה נעשה את העבודה, המסגרת של הפנים הרבה יותר מדורגת, קצת קצוות שובביות שקופצות יעשו את העבודה. המלצה לצבע, בהחלט לכיוון חום שטני, ירקח את המראה ויעדן את מסגרת הפנים.